היי hey, כולם, מה קורה? אני סיון מצו, וברוכים הבאים לפרק השני של מכשפה מספר 4. לפני שאני אתחיל, אני רק רוצה לומר שבדיוק שאלו אותי למה קראתי לזה מכשפה מספר 4, ואני לא חושבת שהסברתי מספיק טוב. אז בעיקרון, אבא שלי, מאז שאנחנו קטנות, קורא לנו מכשפות, אני אישית לא אוהבת את האמרה, אה, את נסיכה שלי וכאלה, אני מאוד אוהבת את זה שהוא קורא לנו מכשפות, וכולנו מכשפותיו. וגם אימא שלי, היא לא קוראת לנו מכשפות, אבל אני מזרימה אותה שהיא חלק מאיתנו. וזהו, אני תמיד חשבתי וראיתי מכשפות כיצור ממש מגניב, ייצור עם כוחות, ולא מהמכוערות האלה שמראים בעמי ותמי. אני מכשפה מספר 4, כי אני הבת הרביעית, אני הכי קטנה, סתם גם יעל, 10 דקות זה לא כזה הרבה. אני מכשפה מספר 4, ואתם צופים בדיסני שיינל. אז הפודקאסט של היום, כמו ששמתם לב, קוראים לו אני תה, ולא קפה. ואנחנו כבר נדבר על למה אני קראתי לפרק הזה בשם הזה, אבל אני רק חייבת לציין כמה דברים. א', פיקאצ'ו וסטיץ' בואים בי, למי שלא יודע. לי ולאחותי התאומה יש בובה של פיקטור ושל סטיץ', זה הספיריט הנמל שלנו. והחלטתי שיהיה יותר נחמד שיראה כאילו אני מדברת עם בובה. אני לא צחקתי בפודקאסט הקודם כשאמרתי שאני אדבר לדובי. אני פשוט חושבת שזה חמוד, אני גם מאוד אוהבת אותם, הם עושים לי אווירה טובה בלב ובנשמה שלי. אל תשכחו לעקוב אחרי העמוד של הספוטיפיי. אני גם מעלה את זה ביוטיוב למי שיותר נוח לשים ביוטיוב. אני לא יודעת החלטה שלכם, ככה שיש לכם את זה בשתי פלטפורמות. כל מיני דברים או להקליט דברים ואז אולי אני אענה עליהם בפודקאסט הבא. אז אני חושבת שזה ממש מגניב וזו גם הדרך שלי לשמור איתכם על קשר. למה אני תה ולמה אני לא קפה? בואו נסתח בזה שאני אישית לא שותה קפה, תמיד אנשים בשוק ממני, בייחוד כי הייתי בצבא, ואנשים כזה, בואו נכין תה שחור, תה שחור, קפה שחור ונעשה פקל, איך אני אוהב פקל קפה, וכזה לוחמים אוהבים כזה להביא את הפקלים שלהם, וכזה באמצע אימון, או באמצע ירי כזה, אנחנו עושים פקל קפה, את רוצה מדריכה? ואני כזה, אמ, לא, אני לא אוהבת קפה, אני לא שותה קפה, לא שתיתי, לא בתיכון, שזה נראה לי גיל מוקדם לשתות קפה, אבל בסדר, אם אתם אוהבים, וזה עושה לכם טוב וזה מעיר אתכם לאכול זה. בקיצור, השיח שלנו בכלל לא אמור להיות על קפה. באופן uh, באמת uh, אמיתי, אלא יותר באופן אנלוגי. כן, אני מוצאת כאן כל מיני דברים מספרות, ספרות. תיקנתי את עצמי. <laughs> אז בעיקרון אני קוראת לפרק הזה אני לא תהה, אני תהה ואני לא קפה, כי אני אישית, כמו שאמרתי, לא אוהבת קפה. ויש אנשים שלא אוהבים תה. ויש אנשים שאוהבים רק קפה קר, ויש אנשים שאוהבים רק תה קר, ויש אנשים שאוהבים רק פיוז תה. אם הבנתם אותי, אני הולכת לדבר על הפרק הזה, על זה שלא כולם אוהבים אותי, ואני הולכת להסביר למה אני חושבת ככה, למה אני יודעת שזה נכון, ולמה זה רלוונטי בעצם לכולנו ולא רק אליי. אז זה פרק שהולך לגעת במיליון נושאים. אז בואו פשוט נתחיל את הפודקאסט הזה. <laughs> אז לפני, כאילו כל השבוע, הזה, האמת היא כזה, כל השבועיים האחרונים, יצא לי לדבר עם חברות על הקטע של בנים, על זה שבנים לא מתחילים יותר, או לא מתחילים איתנו, או כאילו, כאילו משהו, כאילו בנים אומרים לעצמם, mm, לא הלך לנו כל השנים האלה, או עם כל הרשתות, והטינדר, וה... וה, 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 וה להתחיל עם אנשים באינסטגרם, כאילו בנים אומרים לא, אני כבר לא אתחיל עם בנות. עכשיו, כן יוצא לי שבנים מתחילים איתי, בעיקר הם עושים את זה לא במציאות. יצא לי שיתחילו איתי במציאות ממש לא הרבה, אבל אני גם לא יוצאת הרבה, כאילו אני כן יוצאת, אני נפגשת עם חברות, אני הולכת ל... לא יודעת כל מיני מקומות, אני לומדת באוניברסיטה, אבל כאילו מרגישת שבנים, וגם אני, תכלס, מרגישים הרבה יותר בנוח גם לדחות אנשים, וגם להגיד כן לאנשים, או להתחיל עם אנשים, כשזה לא במציאות. אבל זה משהו שכן עצבן אותנו, שכאילו בנים כבר לא מתחילים איתנו. ואז אמרתי לעצמי, אולי זה בגללי, כאילו הם פשוט לא, לא רוצים להתחיל איתי, הם לא בקטע שלי. וכן, אם נכנסים לזה, אז זה גורם לכם להמשיך לחשוב על זה, וזה קצת מבאס. אבל אני אסביר לכם למה זה נובע, זה נובע בגלל שבדיוק היה את הבן אדם הזה שדיברתי עליו בפודקאסט הקודם, מישהו שכזה לאחרונה פגשתי, והיה לי כזה מן קרש עליו, אז ניסיתי באמת לדבר איתו כזה באינסטגרם, הוא פשוט היה יבש כזה כל השיחה, עכשיו לא ממש הראיתי שאני מתחילה איתו, אבל כן ניסיתי להיות קצת פלרטטנית, שזה משהו שאני גם בדרך כלל, אבל לי... גם קשה לדבר ברשתות, אני מביעה את עצמי בצורה לא טובה, אני מדברת עם אנשים במדבקות, אני יכולה להיראות מאוד מאוד תוקפת או מאוד מאוד euh, מתלהבת. בקיצור, לא המקום הכי טוב בשבילי. אם הייתי בן והייתי מתחילה עם איזה מישהי, או אם הייתי בת שמתחילה עם איזה מישהו, בואו נגיד שבשבילי זה לא היה מוציא אותי כל כך טוב הרשתות החברתיות, אולי המציאות היה מוציא אותי יותר טוב, שזה דווקא להפך מה שקורה לרוב האנשים, זה שהרבה יותר טוב להם ברשתות החברתיות, כי שם הם יכולים לשחק על איך הם נשמעים, למרות שהם לא ככה במציאות. אז אני הפוך, אם הבנתם אותי, המציאות נראה לי עדיפה לי, למרות שאני מביכה, ואנחנו גם נדבר על זה. שלחתי לו הודעה, ניסיתי לדבר איתו, כאילו ניסיתי כזה לשאול את השאלות, וכזה לדבר איתו על איזה נושא קונקרטי שקשור אלינו, שכזה רציתי לצחוק עליו, ופשוט מצאתי שזה לא כיף לדבר איתו, הוא כזה לא נראה לי זורם, הוא רק עונה לי כי הוא נחמד, ואמרתי לעצמי, א', הוא ממש שונה ממה שהוא היה במציאות, במציאותי, וכיפי, ו... וממש היה לי כיף לדבר איתו, ואז ברשתות זה היה פשוט נורא. הגיע הזמן שאני אמשיך הלאה. וב' שכנראה גם אני כזאת כלפי אנשים אחרים. כי ידיד אחר שלי, שדיברתי איתו באותו יום, ש... שנייה, זה שדיברתי עליו הוא לא כזה ידיד שלי, הוא כזה סתם מישהו שהכרתי לאחרונה. וידיד שלי אמר לי, הוא שאל אותי שאלות, ואז אמרתי לו, איזה משהו? ש... שיפסיק לתת לי כינויים, כי אני לא אוהבת שאנשים שכאילו הם לא חברות שלי בתכלס, או לא יודעת, המשפחה שלי נותנים לי כינויים. אמרתי לו, תפסיק לקרוא לי כאילו סיב, אני לא אוהבת את זה. אז עושה לי... וואו, כאילו, זה נשמע תוקפני, את חייבת להפסיק להיות תוקפנית. עכשיו, אני באמת תוקפנית לאנשים מסוימים. לא יודעת, משהו בי כאילו נמאס מדברים מסוימים שעושים, אז אני מדברת בצורה לא יפה. אבל אז אני נראית כאילו ביוצאת תוקפנית. ואני מאמינה שזה לא נעים לאנשים, ובגלל זה אנשים קצת מתרחקים ממני, בעיקרון. אבל אתם יודעים, לא יודעת, מרגיש לי שזאת אני, וככה אני גם ברשתות. ואני בן אדם שאומר את רוב האמת בפרצוף, או אם הוא לא אומר משהו, לא ידבר. אני לא אוהבת לשקר, ואני להוציא את מי שאני, וזה בסדר, כי לא כולם הולכים לאהוב את זה. אני לא בחורה שהיא במרכז העניינים. נגיד באוניברסיטה, יש המון המון אנשים שהם כזה בחבורות, ואני לא מאלה שהם עכשיו בחבורה שלהם, ואני אשב איתם, ואני אדבר איתם. אין לי מושג איך להתחיל שיחה. כאילו, יש לי מושג. אני פשוט לא מרגישה שאני טובה בזה, אני מרגישה שכל דבר שאני אומר, אני כאילו אצא מביכה כזאת, ומישהו יסתכל עליי, ירים גבה ויהיה כזה, מה, למה היא באה לפה, או... היא מדברת מוזר, או... ואני לא מדברת מוזר, אני באמת בן אדם שהוא סבבה, אולי אני מדברת מוזר, לפעמים יש לי קול של אפרחולה קטנה, אבל אין לי שום בעיה עם זה, או של איזה ערס מהשכונה, אין לי שום בעיה בזה. אבל אני, באמת קשה לי, אם אתם פגשתם אותי במציאות, או אתם מישהו שאני לא יודעת איתו בלימודים, או משהו כזה, או מישהו ממשפחה של איזה חברה שלי, שמתם לב בטח שאני קצת לא יודעת איך להגיד היי לאנשים שאני בדיוק רואה, אני לא כזה חבקנית, אני, אני לא יודעת איך, לא יודעת. לפעמים אני לא טובה בלפתח שיחה, אבל לפעמים, אם אני נמצאת, נגיד, עם בן אדם אחד שאני מכירה, המילים זורמות ממני, וכאילו אני הכי כיפית בעולם, ואני זורמת, ואני מצחיקה, ו ואני יודעת מה לומר, ואני פותחת שיחות, אבל יש סיכוי שאם אני לבד, אני פשוט לא טובה בזה. או שאני אכריח את עצמי לעשות את זה, ואני אהיה מעולה בזה, ואתם תהיו כזה, מי זאת? או שאני פשוט אהיה כזאת, אני ארגיש מרוויכה, שאני לא אמורה לדבר עכשיו, ומרגיש שזה גם גורם להרבה אנשים להיות כזה, אוקיי, היא לא כאילו מי זאת אנחנו לא כל כך מכירים אותה וזה משהו שאני כבר באוניברסיטה בשנה השנייה שלי. אני לא בשום חבורה גם מבחירה כי הם כל הזמן נפגשים או הם, יש להם את הצחוקים שלהם או הם יושבים גם כזה בין שיעורים ביחד ואני אישית מעדיפה ללמוד ולסיים את החומר שלי כדי שאני אוכל לצלם סרטוני יוטיוב ופודקאסטים בסופה שהיא או לעשות ספורט בלי לחץ. אבל כמובן שאלה הבחירות שלי או לפגוש לחברות שלי מהבית שיש לי כמה חברות שהן חברות ממש טובות. שיותר אכפת לי לשמור על הקשר איתן מאשר לפתוח קשרים חדשים שאני לא בהכרח מעוניינת בכולם. אם הבנתם, If you know what I mean, you know what I mean. זאת אני וזה בסדר, ולפעמים אני כן דוחפת את עצמי ואני אומרת, תיכנסי, תלכי למפגש הזה, זה טוב לך, חשוב שתתחברי לאנשים. <אז> אני פשוט גם דיברתי על זה נראה לי בערוץ, אני לא אוהבת להיכנס לקשר. עם אנשים מסוימים רק בשביל שאולי אני אצטרך אותם בעתיד אז כדאי שאני אהיה לי קשר איתם למרות שזה חכם בייחוד לכל מיני עולמות כמו עולם היוטיוב שאני נמצאת בו לפתח קשר עם מישהו למקרה שתהיה לי שאלה למקרה שאני ארצה משהו ממנו או למקרה שתהיה לי הצעה בשבילו אני מרגישה שזה טיפה צבוע ואני מאמינה שבגלל זה הרבה פעמים קשה לי להסתבב להסתדר עם כל מיני אנשים, נגיד הייתה לי מישהי בצבא, שנראה לי אני צריכה לפתוח את זה בכלל בנושא אחר, מישהי שלא אהבתי, לא הסתדרתי איתה, לא הייתי מסוגלת להיות סבורה איתה. אני לא אוהבת אותה, אני לא אוהבת אותה, אנחנו לא מדברות, אני... אם אני מדברת איתה זה רק בנוגע למשהו איזה מקצועי שאני צריכה לדבר איתה, ואני חייבת, היא יודעת שאני לא אוהבת אותה, אני יודעת שהיא לא אוהבת אותי, לא תהיה כאן איזה צביעות של היי, מה קורה, או כן, בסדר, מה שתאמרי, וכאילו בלב שלי להגיד, אנחנו לא, לא, הולכות, לא הולכות על זה, אנחנו לא נפתח את הקשר בינינו. וזה קצת אפקט, כי זה כן יכול להרוס לי המון קשרים מסוימים. כי המון אנשים הם צבועים, עכשיו נכון, לפעמים יש צביעות שהיא באמת בטעם הטוב, ולא כאילו, אוי אני מת עליך, ואז כזה מאחורי הגב. That's the ugliest fucking skirt I've ever seen, כמו במיינגרס, if you know what I mean. אני חייבת להפסיק לדבר באנגלית. אחותי תקשיב לפודקאסט הזה והיא כזה. סיוון, מדוע? סתם, לא, אני צוחקת. <laughs> אבל אני לא יודעת. להיות צבועה בצורה טובה, שתראה שאני אחת מהחבר'ה. אם אני לא אוהבת משהו שבן אדם עושה, אני פשוט אשב במקום אחר לבד, לבדי. ואני לא, כנראה לא אדבר, אני אעדיף להיות לבד. אם אין לי מה לומר, יראו את זה כנראה בפרצוף שלי בחלק מהפעמים. בקיצור, אני ממש לא קפה. אני, קפה יצא לי, אני ממש תה. אז למה אני חושבת שאנשים לא מתים עליי חוץ מכל הסיבות שמניתי עד, uh, עד כה? אחת מהסיבות היא בגלל שאני עושה יוטיוב. אני חושבת שהמון אנשים בחיים שלי, ואני אתן לכם גם דוגמאות, לא מתמודדים יפה עם העניין הזה של יוטיוברית, עם העניין של יוצרת תוכן, עם זה שאני מעלה המון פוסטים לסטורי. כשיש לי זמן, וזה נראה להם שכל מה שאני עושה בחיים שלי זה רק יוטיוב, ולצלם מה אני עושה, והיא עושה ספורט, ולהשוויץ, ובלה שזה הכי לא נכון, כי יוצר תוכן אין מה לעשות. צריך לעלות כדי שהקהל שלו יהיה מודע אליו, כדי לשווק את עצמו, כדי ליצור קשר עם הקהל. ככה זה. כשהייתי בצבא, ממש בשנה הראשונה שלי, הייתה לי איזה מישהי איתי, שהיא עקבה אחרי באינסטגרם, ואני אחריה היינו ביחד בקורס. ואז היא פשוט החליטה להוריד לי עוקב, אוקיי, ועשתי לה כזה, כאילו, והיינו יחסית סבבה בקשר, וגם היינו אשכרה בקורס ביחד, זה היה קורס של לא הרבה אנשים בכלל, היינו משהו כמו עשרה אנשים בקורס, אז שאלתי אותה, למה הורדת לי עוקב? אוקיי? כי כזה עניין אותי, כאילו, הכל טוב, את יכולה לומר לי, אני לא... עליו. בוא נדבר על זה תכלס, אולי זה טיפה יפריע לי, אבל בסדר, בחירה שלך. ואז היא אמרה לי, את פשוט פעלה הרבה לסטורי. אז אמרתי לה, א', את יכולה לחסום אותי, וב', חשבתי לעצמי, אני י מה, עכשיו בגלל שהיא אמרה לי שאני מעלה מלא לסטורי, אני אפסיק לעשות את זה? טוב, כנראה שהיא לא מתה עליי, כנראה שהיא לא אוהבת אותי, לא כולם הולכים להתחבר לזה. אני יוטיוברית שמעלה הרבה, יש אנשים שאוהבים שהאלה של הסטורי שלהם ריק, הם לא חייבים לצפות בסטורי של כולם, אבל בסדר, מה שתרצי. אני גם מעלה יחסית, אני לא מעלה כזה הרבה פוסטים, יש בלוגרים שמעלים הרבה יותר ממני, אני מעלה רק באמת שיש לי תמונות לעלות. אבל אני מעלה הרבה יותר מרוב האנשים שאני מכירה ועוקבת אחריהם, ואני מאמינה שגם להם זה מפריע. ומשהו שמפריע לי, זה שהמון בנות שאני תמיד מפרגנת להן, ואני רוצה שאני אשמור על קשר, ואני עוקבת אחריהן, לא מפרגנות לי בחזרה, מפרגנות לבנות אחרות שאני מכירה, כי בדיוק היא עלתה תמונה אחרי כל כך הרבה זמן שלא, ולי לא, והאמת היא שזה טיפה מעליב אותי, אני יודעת שאני לא אמורה להתייחס לזה, אבל כמו שאמרתי לכם, אני עוקבת רק אחרי אנשים שאני מכירה ורוצה לשמור איתם על קשר לרוב. ככה שזה מרגיש לי טיפה צבוע שאני מפרגנת לה והיא לא מפרגנת לי וזה קצת מאכזב אותי וזה גם גורם לי לחשוב שאולי אני לא כזה אוהבות אותי ונוקבות אחריי רק בשביל כזה הקטע או בשביל שנשמור על קשר או בשביל להיות נחמדות. עכשיו חברות שלי, אם אתן שומעות את זה... תורידו עוקב, אני לא רוצה לשמור על קשר עם אנשים שלא יודעים אפילו לרשום לי היי מה קורה או להגיב לי על איזה סטורי כי אין מה לעשות אינסטגרם בסופו של דבר, אני לא בן אדם שאוהב לדבר כל כך הרבה בטלפון, אז אינסטגרם זה מקום שהוא אחלה כדי לשמור על קשר עם אנשים שאתה מכיר ואם אתן לא עושות את זה, או אתן, לא יודעת, גם, גם לי, החיים הם ממש ממש עמוסים, אבל אם אתן לא יודעות לעשות את זה, בתוך כל העומס, שנייה אם אתן צופות לי בסטורי, לא יודעת להגיב לי משהו, או להגיד לי היי מה קורה, או מתגעגעת, או אנה ערף, ולבנות אחרות אתן כל יכולות לעשות את זה, ואני יודעת את זה כי אני רואה את זה בתגובות. אז לא יודעת, תורידו לי עוקב, אני לא מעוניינת בקשר המוזר הזה בינינו, וזאת אני, עושה רנטינג על אינסטגרם. Uh, ועל על משהו שתמיד כאילו אני מדברת עליו, כי אני לא אוהבת את העניין הזה של הצביעות. עוד משהו שיכול להרתיע אנשים, זה שמצד אחד אני מאוד ביישנית, שזה כבר משהו שדיברנו עליו, שכן יכול לפגוע בי, ומצד שני אני יכולה להיות מאוד חפרנית. אם אני נמצאת בסביבת אנשים שיש לי איזה אחד, שניים שאני מכירה וטוב לי איתם, אני יכולה להיות כאילו הכי פתוחה ומצחיקה וכזה זורמת ועושה בדיחות, ולא כל אחד יראה את הבדיחות שלי בעין טובה, לא כל אחד ייהנה מה... סיוון המביכה שיוצאת ממני, אני כזאת, אני כזאת, פתאום אני נעשית כזאת קלאמזית, או יש לי בדיחות מצחיקות, או שאני כזה מנסה לעשות כל מיני קטעים, כזו אני, ככה אני מעבירה את המבוכה שלי ומנסה להיפתח לאנשים, והמון פעמים אני רואה שאנשים מסתכלים עליי בעין שהיא פחות יפה, ופחות טובה, ופחות מבינים למה אני עושה את זה, וזאת בחירה שלהם כמובן, אני מאמינה שאני אמשיך להיות אני, המוזרה שאני, או מה שתרצו. או הזורמת שאני, או הביישנית שאני, זאת אני, ולא כולם יאהבו אותי. אז נדבר על זה שאני קצת מאיימת, היי. האיום שלי הוא לא נובע ממשהו רע, זה לא בכוונה לאותו בן אדם, אני לא מנסה להיות איזה אימא בכוונה. לרוב אמרתי לכם, זה בגלל אנשים שאני לא... אולי לא מתה על דברים שהם שולחים לי, או אין לי כוח, או אני מאוד עסוקה, אז אני עונה ככה בוואטסאפ, ואני עונה יבש יחסית. אבל זה גם נובע מכל מיני מגננות, ומהאדישות שלי, ומזה שיש לי רסטינג ביץ' פייס, ואני ממש לא בוחרת לעשות את זה בצורה שהיא... בכוונה, אתם מבינים אותי? כאילו, הרבה פעמים אני פשוט יכולה לענות למישהו, בסדר, או אוקיי, בלי סמיילי, בלי כלום, ופעם אחרת אני אשלח שני סמיילים, ואני כזה אנסה להיות חמודה ולפלרטט, אתם... זה כל כך שונה. אבל אני כן בחורה שהיא מאיימת, והאמת היא שכשהוא אמר לי את זה, במקום להעלב הייתי כזה, אתה יודע מה, כאילו, אתה צודק, גם אם לא אמרתי לו את זה, הייתי כזה, אתה צודק, וזה לא כזה מפריע לי, אני די אוהבת את זה. מרגיש לי שהרבה ממה שאמרתי לכם עכשיו, מאוד קשור לחוסר ביטחון שקיים בי. אנשים לפעמים מגיבים לי, וואו, איזה ביטחון יש לך, בגלל שתמונות שאני מעלה ודברים שאני עושה בחיים שלי. אבל גם לי יש חוסר ביטחון, גם אני חושבת על אולי עשיתי משהו לא נכון, אולי זה לא טוב ששלחתי לו הודעה וניסיתי לא יודעת מה, אולי להתחיל איתו, ווואו מה עשיתי ואיזה מביך זה, או אולי זה לא טוב שניסיתי לדבר איתה ולצחוק איתה ולהגיד לה ככה וככה ועכשיו היא שמה עליי כאילו עין רעה. גם לי יש חוסר ביטחון וזה לגמרי בסדר. ואני מנסה להבין שלא כולם הולכים לאהוב אותי ואת הדברים שאני עושה, ואין שום דבר רע בזה. אני אשכרה יושבת מול סטיץ' ופיקאצ'ו, זה נראה לכם הגיוני. כאילו אנשים אחרים לא היו כזה מבינים ואוהבים את זה בעין פתוחה, כל מה ש... אני יודעת שאחותי התאומה תאומה את זה מאוד, והיא מאוד מעריכה את זה. אגב, אחותי התאומה, אני רק רוצה לומר שהיא עזרה לי עם כל הסטאפ, אין בעיות במיקרופון, צפו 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 שלא יהיו גם. <laughs> והיא גם עזרה לי עם ההקלטה ועם ההפקה של כל הפודקאסט, אז תודה לייעל. <laughs> והיא <laughs> <laughs> גם יצרה לי מוזיקה כדי שאני אוכל להשתמש בפודקאסט, ולא כזה... מוזיקה רגילה אחרת שאני אקח, אלא משהו שלה. אז ממש תודה לאחותי התאומה, אני מעריכה אותה. נגיד משהו טוב זה אחותי התאומה. אני יודעת שלא משנה כזה מה אני אומר. היא לא... כאילו, היא... יש לה קטעים שהיא שופטת אותי, אבל היא משתדלת שלא. זה כמו שיש קטעים שאני שופטת אותה ואני משתדלת שלא. אבל זה קורה הרבה פחות, ואנחנו הרבה יותר מבינות אחת את השנייה. מרגישה שהיא מהחברות האלה, שאני לא צריכה להיזהר במה שאני אומרת. כאילו אני כן צריכה להגיד דברים כמו בן אדם, היא עדיין בן אדם, אבל אני לא צריכה לחפש את המילים המתאימות בדיוק כדי להסביר לה משהו מסוים שעובר עליי, אלא היא פשוט תקבל את זה איך שאני אסביר לה, וזה ממש נחמד, והיא לא תרים אליי גבה ותהיה כזה, מה על מה את מדברת? אלא היא תבין אותי, גם כי אנחנו אחיות ועוברים עלינו דברים שהם די דומים. אז זה נחמד שיש איזה אחות תאומה, או איזה אחות קטנה, או איזה אחות גדולה שאפשר להתחבר אליה, ולזרום איתה על הדברים האלה. טוב, אני יודעת שאחד מהנושאים שהכי כיפים לדבר עליהם זה בנים. כן, יש מלא נושאים שלא, אבל אם כבר פתחתי את זה בפודקאסט הזה, אמרתי בואו נמשיך קצת לדבר על זה כי זה נחמד לי. חוץ ממה שאמרתי לכם על בנים ועל הבן ההוא שבדיוק דיברתי איתו, כאילו מרגיש לי שבנים, אני חייבת להפסיק עם המרגיש לי, אני חושבת שבנים לא מתחילים איתי. א', כי אולי לא כולם אוהבים את זה שאני ספורטיבית כזה ואני רוצה שרירים, אם אתם עוקבים אחריי בסטורי אתם מבינים על מה מדובר. חלקם כנראה לא אוהבים את העניין של היוטיוב, חלקם לא אוהבים את איך שאני נראית, חלקם לא מודעים לקיומי, אוי oh מייגאד, זה גורם לי להרגיש קצת טוב עם עצמי, שחלקם לא מודעים לקיומי, כי אז אם אולי הם היו מודעים לקיומי, אז אולי דווקא החיים היו הרבה יותר בסדר. חלקם אולי מתביישים להתחיל איתי, ואני רוצה שמי שיתחיל איתי במילא יהיה מישהו שאני מעוניינת בו, שזאת הבעיה של כל הבנות, נכון? כאילו, בואו נדבר על זה. תמיד מי שמתחיל איתך את כזה oh אומיי� רוצה שיתחיל איתך, לא מתחיל איתך, בגלל כל הסיבות שמניתי, או בגלל שהוא בכלל לא מעוניין בך, וזה ממש מבאס אותנו. אז אני כנראה תה ואני לא הקפה שלהם, אבל בסדר? מאכזב אותי רבות. סטיץ' ופיקאצ'ו ממש מנחמים אותי פה. טוב, אם כבר תה ולא קפה... בואו נדבר קצת על עניין של חברות. זה נושא שרציתי לפתוח בפודקאסט משל עצמו, אבל החלטתי פשוט להכניס את זה לפה, כי זה מאוד מאוד מתקשר לי לעניין של חברות. כשהייתי קטנה, היו לי חברות, אבל אני מרגישה שהייתי קצת יותר לאפלופית. הייתי רצ... רציתי להיות מהחברות המגניבות בכיתה, שכזה יש להם הכי הרבה חברים, וכזה הבנים מדברים איתם, זה אומי גאד, איזה כיף. ותמיד היה לי את החוו של כמה אנשים כזה בצד יותר, שהם פחות באנשים האלה. אז כדי להיות עם הבנות האלה, הייתי כזה, כן בואו נצא ובואו נעשה את זה, כאילו זרמתי איתן כזה, הייתי ביסודי. אימא שלי, כאילו, היא קצת הייתה יותר סטריקט כזה, היא לא נתנה לי לעשות כל דבר שאני רוצה, היא כן הייתה כאילו מאוד ניסתה בשבילי ומאוד השקיעה לי. אימא זה ממש לא נגדך, מותק, הכל טוב. אבל יש בנות שההורים שלהם היו הרבה יותר פתוחים וזורמים ונתנו להם, אני יודעת מה, לנסוע לבריכה בחגור או משהו כזה, זה מושב שנמצא לידינו. ולי אימא לא כל כך רצתה שאני אלך לשם ואני יכולה להבין, הייתה ביסודי והיא דאגה לי, אבל הן הרבה פעמים היו הולכות לשם, אבל משהו שהן היו עושות. אם לא היה להן איך להגיע לשם, כי היינו ביסודי, מן הסתם לא היה לנו רישיון נהיגה, הן היו שואלות איזה מישהי אם היא רוצה להצטרף, גורמות לה להרגיש ש... היא רצויה, ואז להגיד לה, אבל את רק יכולה להסיע, שא' זה הדבר הכי מגעיל שאפשר לעשות, והדבר השני, למרות שלא חשבתי על זה בדיעבד כל כך אם זה מגעיל או לא, כזה, אחר כך כן חשבתי על זה, למרות שהייתי בכיתה ו', אני כן אמרתי לעצמי, הן את זה רק כדי שתהיה להן עשה, אז כן ניסיתי להגיע למקומות האלה, כדי להתחבר אליהן, כדי שהן ירצו שאני אהיה חלק מהן באמת, אבל לא באמת רגיש לי שאני שייכת אליהן כמו שצריך. וגם היו בנות די... מגעילות אם אפשר לומר, הדברים שנתעניינו בהם היו די מגעילים, אחת מהן הייתה לא סבבה בכלל, היא גם הייתה יורדת על אנשים באופן מטורף, אני מאמינה כי היו לה בעיות עם עצמה, ואני בטוחה שהיו לה בעיות עם עצמה, אבל בואו נגיד שזה לא הייתה תקופה טובה, ומישהי נתנה סטירה לאיזה מישהי שאני מאוד מאוד אוהבת, והיינו בכיתה ו' וזה לא סבבה בכלל. אז כמו שאמרתי, הייתה לי חברה אחת שהיא הייתה מאוד מאוד טובה מאז היסודי, ואנחנו פח... פחות היינו הקוסטה של כל אחת מהבנות, היינו קצת יותר מוזרות, עושות מה שבא לנו כזה, עושות שטויות, דברים של בנים, נוסעות כאילו על סקייטבורד, אני לא ידעתי לנסוע על סקייטבורד, היא הייתה נוסעת על סקייטבורד, אני הייתי זורמת איתה, והיינו הרבה יותר פתוחות ולא מהבנות ה... היי hey, בנים, מה קורה, אנחנו בכיתה הבאה ואנחנו כאילו השוות של השכבה, דברו איתנו. בסך הכל גם היום, אני חושבת ש... אין לי הרבה חברות, ואין לי הרבה חברות גם מהסיבה של הצביעות שדיברתי איתכם עליה, וגם מהעניין הזה של זמן אישי, שיש לי המון דברים בחיים שאני רוצה לעשות, מעבר ללהיפגש עם חברה כל יום, או לדבר עם מלא אנשים בוואטסאפ, כי כמו שאמרתי זה כבר ככה קשה לי, הדרך שלי לשמור על חברות היא דרך האינסטגרם לרוב, ואם מישהו רוצה לשמור איתי על קשר, היא מוזמנת גם לנסות, אבל אני לא מהאלה. כשהייתי בתיכון גם, היו לי כמה חברות, אבל לא ניסיתי להגיע למסיבות של ה... למרות שבתיכון אין כל כך מקובלים וכאלה, אבל אני קוראת להם החיים בסרט, לא ניסיתי להגיע למסיבות שלהם, יותר עניין אותי ללמוד, שזה גם בסדר עדיפויות שלי. ובצבא, מה שעניין אותי יותר זה נגיד שעות שינה, או לעשות את מה שאני צריכה לעשות ולסיים עם זה כדי שנוכל לנוח. פחות עניין אותי עכשיו... לשבת עד שתיים בלילה בחדר של אחת מהבנות ולדבר כזה וליצור חברויות. עכשיו אני יודעת שהרבה מכן ישמעו את הפודקאסט הזה ויהיו כזה מה למה את כזאת כאילו זה, זה התקופה הכי טובה לשמור על קשרים וליצור קשרים וזה מגניב. אז אני לא הייתי כזאת זה לא היה בקטע שלי לשבת עכשיו <laughs> עד שעות מוחרות בלילה בחוץ או בחדר של מישהי ולהריש למישה אחרת שישנה אני הייתי מאלה שישנות ומאירות להן אחרת שלי השעה שתיים בלילה שעה שתיים עשר בלילה לכו. כאילו תהיו בשקט החיות, לפחות אם אתן פה. או לא יודעת, תלכו לישון מחר תקומו הפוכות ומישהו אחר יצטרך לעשות עבודה במקומכן כי תהיו עייפות. וזה היה קורה כל הזמן. הן היו קמות בבוקר חסרות כוח, ואז במטווח הן היו חסרות כוח, וזה היה קצת מבאס. לעבוד איתן, חלקן כן היו מתעשתות על עצמן, אבל אז הן היו עושות את זה גם בערב אחר כך, ובערב אחר כך. עכשיו אני מבינה את הרצון לשמור על חברויות, ולהזמין עכשיו אוכל ביחד, ולשבת ביחד באחד מהחדרים, ואם סוגרים שבת אז להיות ביחד, ולא לישון, ולא לנוח, ואני לא מסוגלת להיות עם אנשים כל כך הרבה זמן. אני בן אדם שאוהב את הלבד שלו, בגלל זה הרבה פעמים אני בוחרת לשבת לבד. גם אם יש אנשים חמודים, גם אם אין לי כל כך הרבה מה לעשות, אני אבחר לחפש משהו שאני יכולה לסיים ולעשות או לשמוע מוזיקה, פשוט כי אני צריכה את הזמן של הלבד שלי. זה כל כך קשה להיות כל הזמן עם אנשים, בייחוד אם אנחנו מדברים על הצבא שהייתי שם, בבסיס סגור, וסגרתי המון המון שבתות, ולהיות כל הזמן עם אנשים, בשבילי, זה קשוח. יש אנשים שזה הקטע שלהם. מעבר לזה, אני גם אוהבת להשקיע בעצמי, אני אוהבת את הזמן לבד שלי, לא רק בשביל להשלים דברים ולעשות דברים, אלא אני רוצה לעשות ספורט, ואני אוהבת לעשות ספורט לבד, ולא בחדר כושר. אין לי בעיה גם לעשות ספורט עם חברות, אם אני עכשיו אה, הייתי בצבא, או באתי לאיזה מילואים, או אם יש איזה חברה שרוצה להתאמן איתי, אין לי שום בעיה, אבל מאוד חשוב לי לעשות ספורט, ואני לא רוצה לוותר על זה לרוב. והמון חברות נגיד רוצות להיפגש, אבל בלוז שלי, של הראש שלי, הלוז שרשמתי לעצמי, יש לי אימון, וזה חשוב לי להשקיע ולעשות את זה, כי אם אני לא אעשה את זה, אני אתבייס מעצמי, כי זה חלק מהדברים ששמתי לעצמי ליד לעשות. והמון בנות לא עושות את זה, או לא מבינות את זה, אני חושבת. ולי זה חשוב, אז אני לוקחת את הזמן שלי ואני עושה את זה. אם זה לשים אה, מסכת פנים, אם זה לעשות סידורים בחדר, אם זה לשטוף את החדר שלי, כל דבר בערך, לפי דעתי, דברים שאני עושה בעצמי זה דרכים שלי להשקיע בעצמי. ולהשקיע בעצמי זה מספיק לי מעבר ללהשקיע בעוד הרבה חברות. להשקיע, אני מנסה להשקיע בכל חברה שלי בצורה שתיתן לה באמת הרגשה שאנחנו חברות טובות, שאני אוהבת אותה גם כשאנחנו לא מדברות הרבה. אני גם צריכה חברות שאני אוכל לא לדבר איתן כאילו איזה שבוע, ואז לא יודעת להגיב להן על סטורי, ואז שבוע אחר כך אנחנו נפגשות או אחרי שבועיים, ואנחנו פשוט... מדברות מאותה נקודה שסיימנו לדבר עליה, או חברות שבערך יודעות כאילו כל דבר שקורה לי בחיים, והן מבינות אותי, והן יודעות על כאילו מה קורה, ואלה הסוג חברות שיש לי בתכלס, יש לי איזה שלוש חברות שאני ממש ממש אוהבת, שהן גם מופיעות בבלוגים שלי הרבה, יחסית, ויש עוד כמה חברות שאני בטוחה שפשוט דיברתי עליהן טיפה פחות, והן פשוט בחורות כאלה שאני יכולה לדבר איתן על כל דבר, ואנחנו יכולות להתחיל את השיחה שלנו אחרי שבועיים שלא דיברנו, או אחרי שבוע שלא ראיתי אותן, או אחרי הרבה יותר זמן אפילו עם חלק מהבנות, והכל יהיה סבבה. אלה חברות שאני מחפשת בחיים שלי. יש המון קבוצות של חברויות שהן דורשות החזקה מתמדת. כאילו כל הזמן להיפגש, כל הזמן לראות אחת את השנייה. ואני לא מסוגלת לעשות את זה עם כל כך הרבה אנשים. כל הזמן לראות אותם, כל הזמן לעשות את זה. אני באמת מעדיפה לבחור את הכמה בנות האלה שיבינו שאני צריכה את הזמן שלי, שיבינו שאני עסוקה, אני אבין שהן עסוקות, ואנחנו נשמור על חברות כאילו כמו שצריך. פעם גם הייתי מרחלת יחד עם בנות אחרות, על בנות כאילו שהיו חברות טובות שלי. הייתה לי חברה ממש ממש טובה ביסודי חטיבה כזה, עד יד... תיכון כזה י"א בערך, היינו חברות ממש טובות, מה שכן, היינו מרכלות מלא על אחת על השנייה כשהיינו רבות. באמת לא ידענו כאילו לריב ולהיות בשקט שנייה עם המחשבות של עצמנו ולהבין מה קורה בינינו. שזה משהו כל כך לא טוב כי הגדרנו את עצמנו כחברות הכי טובות וריחלנו אחת על השנייה עם מלא אנשים אחרים שזה הכי לא בריא ביקום. אפילו במעבר בין כיתה ו' לז', היינו עברנו בין, היסוד, מהיסודי לחטיבה הזה. אצלנו לא היה באותו מקום אז באותה תקופה, היום זה אותו מקום ביישוב שלי אבל בסדר. והיינו צריכים לבחור כזה, זה שני חברים שבא לנו. אני בחרתי בשתי בנות ש... לא כל כך קרובות אליי, ולא בחרתי בה, שהייתה החברה הכי טובה שלי, וגיליתי בדיעבד שהיא גם לא בחרה בי. בקיצור, כל הצביעות הזאת זה פשוט משהו שלא לא עניין אותי יותר, להישאר בקבוצה של חברות. להיות חברה של בנות, רק בשביל הקטע, רק בשביל להגיד שהן חברות טובות. זה לא אמיתי, זה לא משהו שאני יכולה להסתמך עליו, אבל שאר החיים שלי. אם אני רבה עם חברה שלי עכשיו ואני לא יכולה לדבר איתה על זה ולפתור את זה כמו שצריך, כנראה שאנחנו לא צריכות להיות חברות. כי למה לא שאני ארחל עליה אחר כך, ובקיצור, נראה לי שהבנתם אותי. אם יש לכם כזאת חברה שאתם לא סגורים עליה, אתם מאוד נהנים איתה, אבל אתם גם יודעים שזה מאוד לא בריא ורעיל, כמו מה שדיברתי עליו בפרק שעבר. לפי דעתי פשוט צריך לגמור את זה. זה עצוב וזה גם שברון להם, ובייחוד אם היא הייתה חברה של כל כך הרבה שנים, והייתן כל כך קרובות, ועשיתן כל דבר ביחד, אבל בסופו של דבר זה הדבר הנכון לעשות. ואני יכולה להגיד שעם החברות שיש לי היום, גם אם אני רבה איתן, אנחנו מדברות על זה, ושתינו מנסות כאילו להבין את הצד השני, וגם כי התבגרנו, אני חייבת לציין, שאני והיא היינו חברות בגילאים טיפה יותר צעירים, אבל הרגיש לי שהחברות שלנו לא... לא מתבגרת, היא לא מתפתחת לשום מקום, אנחנו לא משתפרות במשהו, שזה מאוד מאוד מבאס. והחברות שיש לי היום אם מישהי כועסת עליי, אני אומרת לאחותי, לא אהבתי את מה שרשמת, או אחותי ככה וככה וככה, ואנחנו אומרות, אוקיי, אני מצטערת שעשיתי ככה, אני אנסה לא לעשות את זה, או מסבירות את עצמנו, אנחנו מנסות... לא לחשוב רק על עצמנו בסיטואציה הזאת, ולפתור את זה כי אכפת לנו ממה שיצרנו בינינו, שזה ממש נחמד. עכשיו, זה לא שאני לא מקנא באנשים שיש להם מלא חברים, ואני כל הזמן רואה אותם נפגשים, ובסטורי הם מצלמים תמונות, והם כזה עכשיו בחול עם חברים שלהם, או בחורות עם חבר, וגם אני מקנאה. גם אני אומרת לעצמי, וואו, אולי בצבא הייתי צריכה להיות כאילו נחמדה יותר, אולי הייתי צריכה להיפגש עם הרבה יותר אנשים, להיפתח יותר לאנשים האלה. אולי כן הייתי צריכה לשבת בלילה ולבטר קצת על שעות שינה, למרות לא שאני יודעת שאם אני לא אשנה כמו שצריך, אני קמה יפה ביום של אחר כך, ואז אני מתבאסת על עצמי שאני לא עושה את המשימות שלי כמו שצריך, ולכן אני מעדיפה לישון. כאילו אמרתי לעצמי, אולי עשיתי כן טעות, כי אני לא מכירה אנשים בצורה כל כך טובה, אני רק כיף שהם שמרו על קשר בצורה מעולה ככה, שהם נפגשים עד היום, שיש להם חברויות, ש... לא יודעת, לפעמים גם אני מקנאה, לפעמים גם אני אומרת לעצמי, ווא� ואז אני נזכרת שזה מה שהתאים לי באותו רגע, ושאם הייתי באמת רוצה באותו רגע, הייתי משנה את זה. נכון, לפעמים אנחנו לא רואים את התמונה הכוללת, ואנחנו לא מסתכלים על מה שיקרה בעתיד, ואולי ועל... נתחרט על זה, אבל לפעמים זה הדבר שהתאים לנו באותו רגע, ואנחנו לא יכולים לשפוט את הבן אדם שהיינו אז, כי זה בן אדם שעברו עליו דברים שונים שאולי אנחנו לא זוכרים מה עבר עלינו. זה בן אדם שדברים מסוימים עיצבנו אותו, אולי הוא לא באמת אהב את האנשים האלה ואת פשוט לא זוכרת שלא כל כך התחברת לאנשים האלה כי עבר זמן וזה לגמרי בסדר גם להתבאס על מה שהיה פעם וגם פשוט להבין את זה ולקבל את זה. גם בדיעבד, אני התחברתי פשוט לאנשים שלא היו כל הזמן בתחת אחד של השני. אני קצת מדברת כאן יותר בצורה בוטה ומגעילה, סתם. אבל... הייתי מתחברת לאנשים שגם אהבו ללכת לישון לא ממש מוקדם, אבל יחסית מוקדם משאר האנשים שהלכו לישון באיזה 12-2. לא, אני כזה 10-11-12, הייתי כזה במיטה כבר, אחרי אימון, אחרי התארגנות, אלא אם כן כאילו לא היה לי יום ממש ארוך, ואז הייתי הולכת לישון יותר מאוחר, כי אין ברירה, אבל... הייתי מתחברת לאנשים שאהבו לקחת את הספייס שלהם, את הזמן שלהם, שפשוט הבינו למה אני צריכה זמן לבד. וזה הקטע כאילו בעולם הזה שיש כל כך הרבה אנשים, וכל כך הרבה אנשים שהם כמוך, ואנחנו פשוט לא מודעים לזה, כי אנחנו, כל מה שאנחנו רואים בסטורי זה את האנשים שכל הזמן נפגשים, והכירו בצבא, ו... הייתה איזה מישהי שהיא פעם למדה איתי והיא גם הייתה איתי בצבא, אני אולי שומעת את הפודקאסט הזה למרות שלא נראה לי, ואז ראיתי שהיא מתחברת בצורה הרבה יותר טובה לאנשים שנמצאים, שהיו איתי בצבא, והייתי כזה... אולי כאילו עשיתי טעות שלא התחברתי אליהם כמו שצריך? ואז אמרתי לעצמי, לא, היא מסוג האנשים שמתאים להם להיות כאלה. היא מאוד חברותית, ומתאים לה ללכת על זה ולהיות חברה שלהם, וככה להתחבר אליהם, ואני לא, אני לא מסוגלת להיות צבועה, אני לא, כאילו לא שאני אומרת שהיא צבועה, אבל אני אומרת שכאילו אני לא מסוגלת... להגיד כן כשבא לי להגיד לא. אני לא מסוגלת להיות במקום שאני לא נהנית בו במאה אחוז, אני לא כל הזמן חברותית. אני לא יכולה להיות כל הזמן עם אנשים. וכשאנשים מעצבנים אותי, הם מעצבנים אותי, ואני לא אסתיר את זה רק כדי שהחברות שלנו תמשיך. אנחנו נצטרך לדבר על זה, או לא לדבר בכלל. וזה לא ילדותי לפי דעתי, זאת הבנה שיש דברים שהם לא מתאימים לך בחיים, ושאתה פשוט צריך לעצור אותם. וזה בסדר, כאילו אני באמת, אני תה, או שאני לא תה, או שאני קפה, או שאני לא קפה, ואני לא אתאים לכולם, לא כולם אוהבים לשתות את זה, לא כולם אוהבים ללכת עם זה, זה קר, זה כבר לא טעים, זה חם, זה, זה טעים להם, או שזה חם מדי. אנחנו, אנשים הם כל כך משתנים, ובסופו של דבר אנחנו נמצא את האנשים שמתאים לנו להיות איתם, ואנחנו צריכים לדעת שזה בסדר לוותר. על כל החברים שאספנו בין השנים, או זה בסדר לוותר על לא להיות הבן אדם אחרי חברותי בחדר. זה לגמרי סביר שהייתי בצבא, והיו לי כמה חברים שהם היו חברים ממש טובים, ושכל השאר היו מכרים יותר. זה לגמרי סבבה, שאני לא עכשיו כל הזמן מצטלמת לסטורי עם אנשים שהייתי איתם בצבא או בתיכון, או שיש לי מלא חברויות באוניברסיטה, ושאני במלא קבוצות. זה בסדר, כי אני יודעת למה עשיתי את זה. אני יודעת למה אני בוחרת לעשות את זה עדיין. מה הרצון שלי ממה שאני עושה עכשיו? מה הזמן שלי יכול להעניק לי? מה חשוב לי באמת? ואני לא צריכה כל הזמן לנסות לחפש להיות כמו הבת החברותית שמופיעה לי באינסטגרם. או שאני רואה במציאות שהיא כזה, הם צוחקים וכיף להם, כי אולי לאותו בן אדם לא באמת טוב במציאות. ומה שאני יכולה לומר, זה שגם אם אני לא כל הזמן עם אנשים, ואני הרבה פעמים לבד, או שאני בוחרת לשבת לבד, זה לא אומר שרע לי. אני חושבת שיש אנשים שלפעמים מסתכלים על זה בעין של, אוי, בודדה, כאילו אף אחד לא מדבר איתה, בטח היא לא יודעת כאילו עם מי לדבר, זה נראה מוזר שהיא יושבת לבד, אבל הרבה פעמים... נכון, אני גם עושה את זה כי אני ביישנית, ולא תמיד uh, אני יודעת איך לפנות לאנשים, אבל רוב הפעמים זה כי אני צריכה את הזמן שלי לבד, זה כי למרות שאני לא יודעת איך לפתוח שיחות עם אנשים, ואולי כן הייתי רוצה לדבר איתם, לא רע לי לשבת לבד, אני מסתדרת עם עצמי מעולה, אני לא באמת מרגישה שאני לבד. <laughs> בואו נודה, כאילו, אני, אנחנו די מדברים עם עצמנו בתוך הראש על כל מיני דברים, אז זה לא באמת שאנחנו לבד. ואני בסדר, זה נראה לאנשים שהם מאוד חברותיים, חברותיים שזה לא בסדר, שזה מוזר, שזה דווקא ה-different, אבל בשביל, בשבילי ה-different זה לצאת מהמצב ש... שאתה מסוגל להיות לבד, ולהיכנס לסוג של אזור נכות כזה, נכות, נוח... לאזור נכות כזה של אני עם אנשים הכל טוב, כאילו אנשים מסתכלים עליי וחושבים שאני מאושר. דווקא להיות לבד, זה לפי דעתי מראה משהו של... בן אדם חזק שמסוגל להתמודד עם עצמו ועם המחשבות שלו ועם כל המבטים של אנשים מבחוץ ולהגיד אני, אני בסדר ואני מסתדר לבד ואני סבבה ואני לא צריך את העזרה שלכם ואני לא צריך את הפרצופים שלכם ואני לא צריך עכשיו להיות חבר של כולם ואני גם חברותי אבל אני לא חייב להיות חברותי תמיד וזאת אני אולי אתם מהחברותיים ואולי משהו אחר שאמרתי כן התחברתם אליו וזה לגמרי סבבה וזה בסדר ואני אגיד את המילים האלה, זה סבבה וזה בסדר כמה פעמים שבא לי, כי מה אכפת לי. אבל זאת אני, וזה היה שיח מאוד ארוך על למה אני לא אתאים לכולם, למה לא כולם מתאימים לי. קצת על בנים, קצת על חברויות שהיו לי פעם, וקצת פשוט על לקבל את עצמך כזה. לא יודעת, זה משהו שאני אוהבת לדבר עליו, ומאוד רציתי להוציא את הפודקאסט הזה של לא כולם יאהבו אותי, ולא כולם הולכים לאהוב את הפודקאסט שאני עכשיו... מדברת לא כולם הולכים לעוף על המילים שיוצאות לי מהפה לא כולם ישמעו את הפודקאסט הזה ויגידו אומייגד oh זה הדבר הכי חכם ששמעתי אני לא תמיד מצחיקה אני לא תמיד uh, מגניבה ואני לא תמיד חכמה בפודקאסט הבא אנחנו נדבר על דברים אחרים אולי אני מצחיקה יותר אולי אני לא אהיה מצחיקה יותר אולי אני מבואסת או לא מבואסת לא מבאסת אולי. אבל אנחנו נזרום, ואנחנו נגיע לפרק 3 בקרוב, ואני מקווה שנהניתי מפרק 2, שהוא עובר מרקע לדברים מסוימים שקרו לי, ליותר להבין אותי, ואחר כך אנחנו הולכים לדבר על כל מיני שטויות אחרות, שיש לי על הרבה מה לדבר, כמו ששמתם לב, ואנחנו ניפגש. וגם פיקאצ'ו וסטיץ' מוסרים לכם, שממש נהנו להביט בי ולבהוט בי, כשדיברתי, והאמת היא שאני חייבת להשתעל, כי אני מרגישה שאני... בולעת אוויר שהוא לא טוב, אז אנחנו נפגש בפודקאסט הבא. ביי!